אוקיי, אז הדוגמה הבאה תשמש לי בעיקר כטענת עזר לתרגיל שאני מתכוונת לעשות אחריה, אבל היא חשובה מאוד. האמת שבצורה זו או אחרת, רוב מה שצריך לעשות פה נמצא ביחידות לימוד. נדמה לי שזו שאלה 77 ביחידה 4, שמאוד דומה, אבל זה לא בדיוק התרגיל, ואני אצטרך את זה כטענת עזר, האמת שזה חשוב, כל ההבנה הזאת של איך משתמשים במשפטים בשביל להוכיח טענות לגבי הפונקציות הטריגונומטריות. אז בואו נעשה את זה. אז אני רוצה להוכיח שהגבול של טנגנס n פאי ועוד x שווה לאינסוף, כש-x שואף לפאי חצי. אז, ו-n הוא מספר שלם, בסדר? אז הרעיון הוא פה להזכיר שטנגנס היא פונקציה מחזורית בעלת מחזור פאי. בסדר? ואת זה אני לא הולכת להוכיח, וזה אנחנו נשתמש, זה יש ביחידות לימוד. אוקיי, אותו דבר, וכמובן יש הבדל כש-x שואף לפאי חצי מלמטה או מלמעלה, וככה נראית הפונקציה טנגנס, כן? אז זה כרגע אינטואיציה, בסדר? לפני שאנחנו פותרים, אז בנקודות, כן? בנקודות שלמות, בסדר? אז בנקודות, מה זה? כפולות שלמות של פאי, כן? בנקודות מהצורה n פאי, נניח 0, פאי, 2 פאי וכולי, הטנגנס מתאפס, כי טנגנס x שווה לסינוס x חלקי קוסינוס x, קוסינוס x שווה 1 או מינוס 1 בנקודות האלה, וסינוס x שווה 0, אז הטנגנס מתאפס. ואנחנו נצטרך, אבל אנחנו, זה הערך של הפונקציה בנקודה, כן? ואנחנו נצטרך להראות שהגבול שואף לאפס וכולי, לפי הגדרות או המשפטים. מה עוד אני רוצה להגיד לפני שאני מתחילה לעשות את התרגיל? אז שימו לב מה קורה, הרי טנגנס x, אנחנו נדבר על טנגנס x, וטנגנס x זה סינוס x חלקי קוסינוס x. אז צריך לשים לב מה קורה לסינוס ולקוסינוס בנקודות מהצורה פאי חצי, 3 פאי חלקי 2 וכולי. בנקודות מהצורה n פאי ועוד פאי חלקי 2. אז כשאני מתקרבת לפאי חלקי 2 משמאל, מלמטה, כן? אז הסינוס שואף ל-1, וגם כשאני מתקרבת לפאי חלקי 2 מלמעלה, הסינוס שואף ל-1. מה קורה עם קוסינוס? כשאני מתקרבת לפאי חלקי 2 מלמטה, הקוסינוס חיובי ושואף ל-0. פה הקוסינוס שואף ל-0 מלמעלה. אז מה שיהיה לי זה בעצם 1 חלקי 0 מלמעלה, ולכן כשאני מתקרבת לפאי חלקי 2 מלמטה, הגבול יהיה אינסוף. מה קורה כשאני מתקרבת לפאי חלקי 2 מלמעלה? הסינוס שואף ל-1 וחיובי, הקוסינוס שואף ל-0, אבל שלילי, שואף ל-0 מלמטה. לכן יהיה לי 1 חלקי שואף ל-0 מלמטה, וזה יהיה מינוס אינסוף. אז הגבול מימין יהיה מינוס אינסוף, זה מה שאנחנו נצטרך להראות. מה קורה עם 3 פאי חלקי 2? ב-3 פאי חלקי 2, הסינוס שואף למינוס 1, גם מימין וגם משמאל. הסינוס שואף למינוס 1. אבל הקוסינוס מתנהג הפוך. כשאני שואפת, הפוך לזה. כשאני שואפת ל-3 פאי חלקי 2 מלמטה, הקוסינוס שואף ל-0, אבל שלילי. אז יהיה לי מינוס 1 חלקי שואף ל-0 ושלילי, שזה בסוף ייתן פלוס אינסוף. אז גם כשאני שואפת ל-3 פאי מלמטה, התוצאה תהיה פלוס אינסוף, כמו בפאי חצי. כשאני שואפת ל-3 פאי מלמעלה, הסינוס עדיין שואף למינוס 1, הקוסינוס אבל שואף ל-0 מלמעלה. אז כשאני שואפת ל-3 פאי חלקי 2 מלמעלה, יהיה לי מינוס 1 חלקי אינסוף, כאילו, שזה מינוס אינסוף. בסדר? אז גם בפאי חצי וגם ב-3 פאי חצי, השאיפה מימין נותנת מינוס אינסוף, והשאיפה משמאל נותנת פלוס אינסוף, וככה זה ימשיך כבר עם הפונקציה המחזורית בעלת מחזור פאי. אז זה האינטואיציה ש... כן, אז הציור הזה צריך להיות לכם מול העיניים כשאנחנו רושמים את כל הדברים היותר פורמליים. בואו עכשיו באמת נתחיל לפתור. אז בואו נתחיל מאלף. אז הגבול כש-x שואף לפאי חלקי 2 מלמטה של טנגנס n פאי ועוד x שווה. אז קודם כל אנחנו יודעים שטנגנס x זה פונקציה מחזורית בעלת מחזור פאי. לכן זה שווה x שואף לפאי חלקי 2 מלמטה של טנגנס
x, שזה שווה לגבול, כש-x שואף לפאי חלקי 2 מלמטה, של סינוס x חלקי קוסינוס x. וזה אנחנו כבר יודעים, כן, אז בואו נכתוב את זה בתור סינוס x כפול 1 חלקי קוסינוס x. עכשיו, אלה לא שני גבולות קיימים, כן, זה, הגבול הזה הוא 1, והגבול הזה הוא 0 מלמעלה. בסדר, אבל יש לנו משפט בשביל מצב כזה, אז משפט, שנייה, אוקיי, אז זה משפט 4.53, שמדבר על גבול חיובי כפול ביטוי ששואף לאינסוף, אנחנו נקבל לכן אינסוף כפול חיובי, ולפי המשפט, הגבול הזה הוא אינסוף. בסדר, אז אין פה הרבה מה לעשות, אבל רק צריך לדעת מה צריך להגיד ומה אפשר לא להגיד אם משתמשים במשפט וכולי. באותו אופן בואו נעשה את סעיף ב'. אז הגבול כאשר x שואף, שנייה אני אכתוב את זה. אוקיי, אז זה מאוד דומה לטענה הקודמת, רק שהפעם אני הולכת לחשב לא את הגבול של טנגנס, אלא את הגבול של מינוס 2, מצרכים של טבעה פורמלית, שתכף אני אגיד. אז הגבול של מינוס טנגנס n פאי ועוד x, שוב, בגלל המחזוריות של טנגנס, זה הגבול של מינוס טנגנס x, שזה שווה לסינוס x כפול מינוס 1 חלקי קוסינוס x, לגבול של כל זה. עכשיו שוב, קוסינוס x ששואפים לפאי חצי שלילית, אז מינוס 1 חלקי קוסינוס x שואף לפלוס אינסוף, בסדר? כי 1 חלקי קוסינוס x שואף לאינסוף, אז יש לי סינוס x שואף ל-1 כפול שואף לאינסוף, לכן זה שוב שואף לאינסוף. כמובן זה לא מה שרציתי, אני רציתי את טנגנס x, n פאי ועוד x, הגבול הזה, כאשר x שואף לפאי חלקי 2 מלמעלה, שווה למינוס אינסוף, וגם זה, לפי משפט 4.53, אחד הסעיפים שם אומר שאם... הנה, אז משפט 4.53, הסעיף הרלוונטי זה שאם הגבול של f של x הוא אינסוף, אז הגבול של f של x הוא אינסוף, אם ורק אם, הגבול של מינוס f של x הוא מינוס אינסוף. בסדר? אז... אוקיי, אז אנחנו יודעים את מה שאנחנו בעצם כבר יודעים. כן? הראינו פורמלית את מה שאנחנו כבר יודעים, שכשאנחנו שואפים לנקודות האלה, מימין הפונקציה שואפת למינוס אינסוף, כשאנחנו שואפים אליהם משמאל, מלמטה הפונקציה שואפת לאינסוף. והסעיף השלישי, כן, אז אפשר לכתוב את זה פה, הגבול כאשר x שואף לפאי, של טנגנס. nx שווה לטנגנס n פאי שווה ל-0, ואנחנו יכולים לעשות את זה בגלל שאנחנו יודעים שטנגנס x היא פונקציה רציפה. אז הערך שלה בנקודה, הגבול, כן, כאשר x שואף לנקודה, אז ערך הפונקציה שואף לערך הפונקציה בנקודה. זה בדיוק המשמעות של רציפה, אז טנגנס x פונקציה רציפה. שוב, רציפה בנקודות מהצורה n פאי. אוקיי, אז אם זה לא ברור, כמובן שימו לי שאלות, או לא זוכרים, או לא מבינים את ההגדרה של רציפות וכולי, אני אמשיך בסרטון נוסף לתרגיל הבא שהולך להשתמש בטענה הזאת.